שלום לכולם ושלום לכל מי שמנוי ורשום לבית חב"ד וירטואלי ביוטיוב, לחיים, לחיים ולברכה, לחיים. אז את ועדות הזאת את ועדות מאוד מיוחדת. למה? ככל שמידים שזה את ועדות של פתיחת הקמפיין השלישי הרי עשינו 3 פעמים קמפיין של הרשמות. פעם אחת עשינו לקראת חיילול. הפעם השנייה שעשינו זה היה לקראת י"ט כסלו. זה היה הפעם השנייה. הפעם השלישית הייתה לקראת י"ו, והפעם הזאת היא הפעם הרביעית שהיא לקראת י"א ניסן. מחר בערב זה מתחיל. אז כמו שאמרנו, שההתוועדות הזאת זה התוועדות לכבוד גם כמובן התוועדות לכבוד פתיחת הקמפיין הרביעי לבית חב"ד שלנו וגם התוועדות לכבוד היום שבו הרבי הריין הגיע לאמריקה. הרבי הריין הגיע לאמריקה בטט עד בטט אדר בית ה' לפני 71 שנים. היום היה תת אדר, היום היה תת אדר, היום. ובתאריך הזה הרבי הריין הגיע לאמריקה. ואז מתי שהוא הגיע לאמריקה אז הוא שם לב פתאום שכולם מתנהגים שם באופן משונה. למה? למה כולם שם התנהגו באופן קצת הרבה משונה? כי מתי שהם היו ברוסיה וכל הקומוניסטים והקג"ב היו עליהם כל הזמן אז הם היו חייבים מה זה נקרא לקפוץ לאש להילחם אבל עכשיו אחרי שהם הגיעו לאמריקה ובאמריקה יש חופש ושחרור וכל אחד יעשה מה שהוא רוצה
אז יהודים התחילו לאט לאט לרדת ביהדות, אז זה באמת זאת היהדות לגמרי. וכאן הגיע הרבי הריין והכריז, אמריקה אינה שונה, אמריקה, אומרים את זה ביידיש גם, אמריקה אינה שונה. מה זאת אומרת? זה אומר שגם באמריקה, גם בחושך הגדול של אמריקה, גם עם כל השחרור של הדת והיהדות ותעשו כל מה שאתם עושים, גם שם אפשר להפיץ את התורה ואת היהדות. ואז הרבי אריאל שפתח ישיבות גם באמריקה וכוללים ואפריש חסידות גם באמריקה. ודרך אגב, אם אנחנו כבר מדברים על הפרצת החסידות, אז תקשיבו טוב, כל פעם שאתם עושים שיתוף או שאתם עושים לייק עם כמה שיותר, אז זה מתפרסם לכמה שיותר קהלים ולכמה שיותר אנשים. כל פעם שאתם לוחצים על הלייק או על השיתוף גם ביוטיוב פה וגם אחר כך כשנפרסם את זה בפייסבוק, אז כל פעם שאתם לוחצים על לייק ועד על שיתוף לשתף את זה לעוד אנשים ולעוד קהלים, אז בעצם זה מתפרסם עוד יותר החוצה. עכשיו נחזור לעניינים, מה? זה הרבי הריין שהגיע לאמריקה. תדר בית תפשין. הרבי הריין הגיע מגרמניה לאמריקה, וכמו שברוסיה הוא לא פחד מהגויים, אז אותו דבר גם באמריקה הוא לא פחד מכלום ומאף אחד, והכריז בקול גדול שגם באמריקה אפשר להפיץ את התורה. גם בחושך הגדול של אמריקה אפשר להפיץ את התורה. גם בחושך הגדול שלנו, שבו אנחנו עכשיו נמצאים, החושך של הגלות ושל כל הבעיות, אז גם בתוך החושך הזה
אפשר להפיץ את התורה ואת היהדות. אין מוצאי כל סימר, נכסי יפות, אומנות וכוחות, יאים, ובאיה, אין מוצאי כל סימר, נכסי יפות, אומנות וכוחות, אז הרבי הרי אין שיגיע לאמריקה
ומתי שהוא בא לאמריקה אז הוא ראה את בעיניים שלו הוא ראה בן שהיה כל מתי שברוסיה הם צריכים למות אז הם מתו ומסורות נפשם כמו שלמדנו במים מרווקים ליהודים שבני ישראל שמסורות נפש בפורים עוד אותו דבר גם פה אלא שפה מתן שבני ישראל הם מסרו את נפשם ברוסיה אז הם הגיעו לאמריקה ארץ החופש והדרור ופתאום הם גילו שהרבה יותר נוח זה לא להיות דתי פתאום הם גילו להיות בלי זקן זה בסדר זה מודרני והם אמרו אנחנו רוצים להיות מודרניים לשחות עם הזרם לעשות את מה שכל המזלים וכאן הגיע הרבי הריה והגיע פתאום ואמר שגם בתוך החושך הכי גדול שזה אמריקה נכון נכון Yeah.
אז בעצם מי שהתחיל את העניין של לצאת לכל מקום ומקום, גם במקום הכי הכי נמוך בעולם, גם במקום הכי תחתון בעולם, לצאת ולהפין לך את היהדות. זה בעצם התחיל מהפרדיק רבי, מהרבי הקודם. השליח הראשון של חב"ד, והיה שליח למרוקו, שהרבי הריאן, הוא שלח אותו למרוקו, לדור שמה. ואז הרבי הריאן הסתלק בטוב שני יהודי. ובטוב שני יהודי אלף, שנה אחרי זה הרבי קיבל על עצמת את הנשיאים. וגם על זה כמובן התוועדנו. וגם זה נמצא בבית חב"ד. אז בעצם הרבי הוא קיבל את חב"ד ארוסה ומרוסקת מכל הכיוונים, גם מהקומוניסטים ברוסיה, גם השואה, גם כל הדברים, הקומוניסטים, השואה, עוד כל מיני דברים שקרו באמצע. אז הרבי הוא קיבל את חב"ד ארוסה והחיה אותה, הקים אותה. ובג' תמוז תשנ"ד אמרו שחב"ד את עקרון בלי הרבי, ורואים שלמרות שבגשמיות אנחנו לא רואים את הרבי 26.5 שנים, בכל זאת חב"ד חיה וקיימת עדיין. ונגמור את ההתוועדות המיוחדת הזאת. התוועדות לכבוד תחילת הקמפיין שנעשה בעוד 24 שעות.
חודש רבע בשעות הקמפיין הערבי מתחיל. אז נגמור את ההתוועדות המיוחדת הזאת. התוועדות גם של מנסי ט' עדר, וגם התוועדות לכבוד פתיחת הקמפיין הרביעי של הבית חב"ד. בתקווה גדולה שעוד לפני פורים אפילו נזכה כולנו ביחד להתוועד עם הרבי בעיר הקודש ובהר הקודש ובבית המקדש השלישי, ותכף מיד ממש. לחיים, לחיים ולברוכה, לחיים, לחיים. אבל תזכרו שכל פעם שאתם עושים לייק ומעבירים את זה, אז נשלח לעוד אנשים. אז כל מי שצפה בהתוועדות הזאת עוד מעט, גם ביוטיוב, בבית חב"ד, וגם בפייסבוק. אז תעשו לייק ותשתפו את זה לעוד, כדי שיגיע לעוד אנשים. לחיים, לחיים ולברוך הלכן.